פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת צו, שנת תשע"ח. השבת היא השבת נקראת בשם שבת הגדול, כמו שנפסק בשולחן ערוך, אור החיים סימן תף למד. והיינו רוצים לפתוח בדברי דעת זקנים מבעלי התוספות פרשת בו, למה קוראים לפרשה, לשבת הזאת, בשם שבת הגדול. כותב הדעת זקנים מבעלי התוספות, נקרא את הדברים בפנים: פסח מצרים מקחו בעשור, כי כשלקחו הפסח בעשור לחודש, שבת היה. שהרי קיימלן זה פסח מצרים בחמישי בשבת, דכתיב בשבת פזיין, שעם ישראל יצא ממצרים היה יום חמישי בשבוע. אם כן עשור שלו, אם יצאו ביום חמישי היה תתווה בחודש, אז מתי עשור שלו? ביום שבת קודש קודם. וכשראו המצרים שלוקחים הפסחים לשחוט, נתקבצו עליהם להורגן. המצרים באו להרוג את עם ישראל, כי יראתן של מצרים היו הבהמות. היראה של מצרים, האלוהים שלהם, היו הבהמות, היו הכבשים. ועשה להם הקדוש ברוך הוא נס וניצולו, ולכן קרוי בשם שבת הגדול מפני הנס. אז גם אם שבת יוצא ערב פסח, הוא נקרא בשם שבת הגדול, וגם הוא נמצא לא בתאריך של יהוד. הוא נקרא שבת הגדול על שם הנס שהייתה באותה שבת שקודם חג הפסח. אנחנו בעזרת השם היום רוצים לדבר על פרשת השבוע בנושא שעסקנו בו בשבוע שעבר, למי שזוכר, והבטחנו שנמשיך לעסוק בו בעזרת השם גם השבוע. אז אנחנו נמשיך באותו נקודה שחילונו בשבוע שעבר, רק נרענן את הזיכרון ומשם נעבור הלאה בעזרת השם. דיברנו בשבוע שעבר, למי שזוכר, בשאלה ששואל הזוהר הקדוש, רבנו בחיי ואחריו רבותינו הכלי יקר ועוד, למה התורה פותחת בעולה כקורבן ראשון? גם בפרשת השבוע שלנו אומרת התורה, זו תורת העולה, היא העולה על מוקדה, למה התורה פותחת בעולה תחילה? והסיבה היא שהתורה פותחת בעולה תחילה, הזכרנו בשבוע שעבר, משום שהעולה באה על מחשבה, והיות והעולה באה על מחשבה, לכן התורה כותבת קודם כל את העולה, כי לפני כל עבירה, דבר ראשון, ההרהור מגיע. אז דיברנו שברגע שההרהור הוא רק בראש, אז זה לא בעיה. ברגע שמורידים את זה ללב, זה הבעיה, לכן מביאים את העולה באה על הרהור הלב. ועל פי זה גם הסברנו למה התורה פותחת בעולה, כי ההרהור זה הדבר הראשון ואחרי זה בא לידי מעשה. ועל פי זה גם הסברנו דבר נוסף, למה קורבן העולה עולה כליל לקדוש ברוך הוא, לא נשאר שום דבר לכהנים, ואילו בחטאת הכהנים אוכלים את הבשר והבעלים מתכפרים. אומר הרמב"ן, כי היות והעולה באה על מחשבה, אף אחד לא נמצא במחשבה של האדם חוץ מהקדוש ברוך הוא. במעשה בני אדם יכולים לראות שאתה עושה משהו, מחשבה אף אחד לא נמצא שם, רק הקדוש ברוך הוא נמצא במחשבה שלך. לכן הקורבן עולה כולו לקדוש ברוך הוא. והבאנו שיטה נוספת, בגלל שהחטא הזה נעשה אך ורק במחשבה בלי גוף, והמחשבה שייכת לקדוש ברוך הוא, המוח, המחשבה והלב, הנשמה, אלה דברים ששייכים לבורא יתברך, אז הפגיעה היא בו ישירות, לכן הקורבן עולה כליל למעלה. אם העבירה הייתה נעשית גם בגוף, הגוף ישנם שותפים בגוף, אבי ואמו שותפים בגוף, אז לכן העבירה הזאת מתחלקים בה גם הכהנים. עוד כותב האלשיך הקדוש, שבעבירה של רוח, עבירה של מחשבה, אין תפיסת יד בני אדם, אי אפשר לתפוס את זה, כי זה דבר נסתר. לכן אומר גם הקורבן, אין תפיסת יד אדם, אלא עולה כליל. הדבר האחרון שעסקנו בו, אמרנו שהקורבן הזה מוקרב בצפון, והזכרנו גם שהשבוע, בעזרת השם, אנחנו נקרא בתורה, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת. אומרת התורה, גם החטאת נשחטת בצפון. למה בצפון? כותב הכלי יקר, כי הלב ממוקם בצד צפון שבגוף האדם, הוא נמצא בצד שמאל, והלב הוא תחילת העוונות, אומר הכלי יקר,
והלב נמצא בצפון של האדם, לכן זה מוקרא בצד צפוני, והצפון הוא קשור לעניין היצר הרע, כפי שהסברנו בשבוע שעבר בשם השם ישמואל, שהשם ישמואל אומר שמקריבים את זה בצפון, בגלל שאותו יצר הרע שמביא את המחשבה, היצר הרע הזה קוראים לו צפוני. הבאנו את הפסוק בספר יואל, ואת הצפוני הרחיק מעליכם, זה הקורבן, זה אותו יצר הרע שנקרא צפוני, הוא מביא את המחשבה, ולכן זה מוקרב בצד צפון. עד כאן הדברים שדיברנו בשבוע שעבר. הייתה עוד הערה אחת שדיברנו עליה ולא ישבנו תשובה. שאלת הכלי יקר, למה בקורבן עולה זה רק זכר, בקורבן עולה זה זכר, בקורבן חטאת זה נקבה, ואילו בקורבן עולה בשלמים זה גם עולה וגם גם זכר גם נקבה. מה החלוקה שלהם? אז הוא מסביר את זה על אותו דרך, הוא אומר שיות וזה בא במחשבה, אז מחשבה זה החלק שנקרא זכר, כשזה בא לגופו של מעשה זה נקרא נקבה, הוא מסביר את זה בטוב טעם ודעת, מי שירצה יעיין בכלי יקר, פרשת שבוע שעבר, פסוק ג', הוא מדבר על זה בהרחבה גדולה, ואילו שלמים שלא בא על החטא מוקרב גם זכר וגם נקבה, גם בצפון וגם בדרום, היות וזה בא כשלמים, לא בא על עבירה, אלא שלום בין הקדוש ברוך הוא לבין הכהני ובכנסת ישראל, אז הכל מתחבר לנקודה אחת. טוב, עד כאן דברים שדיברנו בשבוע שעבר, אנחנו רוצים לפתוח בעזרת השם מהשבוע. בעל התורים בפרשת שבוע שעבר על הפסוק ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני השם, כותב בעל התורים, למה מקריבים את הקורבן הזה בצד צפון? למה את קורבן העולה מקריבים בצד צפון, והשבוע במקום אשר תשחט העולה תשחט החטאת? כדי להגן על מה שנאמר, מצפון תיפתח הרעה. אומר הנביא, מצד צפון יפתחת הרעה, כדי להגן על זה, לכן פותחים את הקורבנות באים בצד צפון. וכתיב בצון אצל יצחק כתוב גם כן צד צפון, לפי שאפרו צפון לפני הקדוש ברוך הוא. יצחק אבינו, האפר שלו נמצא לפני הקדוש ברוך הוא, והוא נקרא אפרו צפון לפני הקדוש ברוך הוא. וגם בעיזים כתיב צפון כנגד יעקב, שנאמר ואת אורות גדיי העיזים, יעקב אבינו הלבישו אותו על צווארו ועל חלקת ידיו ועל חלקת צוואריו, אז נמילא לכן נאמר צפון גם בעיזים וגם בכבשים, גם בצון, א' כל כדי להגן מפני מצפון תיפתח הרעה, גם אצל יצחק כתוב צפון וגם אצל יעקב קשור צפון. מה זה הצפון שממנו תיפתח הרעה? אז הבעל התורים לא מדבר על זה, אבל זה מופיע בפרקי דרבי אליעזר בפרק ג', אולי פעם אחת צריך להקדיש איזה שיעור, יש שם כמה וכמה דברים מאוד מעניינים. בפרקי דרבי אליעזר פרק ג', אומר המדרש, העולם נברא מארבע רוחות, רוח פינת מזרח, משם האור יוצא לעולם. האור בא מצד מזרח. רוח פינת דרום, משם תללי ברכה וגשמי ברכה. רוח פינת מערב, משם חושך יוצא לעולם. רוח פינת צפון, משם אוצרות שלג, אוצרות הברד, קור וחום וגשמים יוצאים לעולם. הוא מביא עוד דבר, אומר הפרקי דרבי אליעזר, רוח צפון, הקדוש ברוך הוא לא גמר אותו. ואמר שמישהו אלוהה, מי שחושב שהוא אלוהים, יבוא ויגמור אותו. כך אומר הפרקי דרבי אליעזר. ושם, בצד צפון, הוא המדור למזיקים ולזוועות, לרוחות, לשדים, לברקים ולרעמים. ומשם רעה יוצאת לעולם. צד צפון, כל הרוע נמצא בצד צפון. יש שם שדים וזוועות ורוחות. הכל, כל הדברים הרעים נמצאים בצד צפון. אם אתם רוצים לדעת, הרמב"ן מסביר על פי זה למה עם ישראל כשהוא עשה את העגל הוריד את העגל שנמצא בצד שמאל ופני השור משמאל לארבעתן, אז הוא נמצא בצד שמאל ושמאל זה צד צפון, כי שם מקור כל הרע, כותב הרמב"ן, והחורבן ושיממות העולם יבואו מצפון, שנאמר מצפון תיפתח הרע. בא ילקוט הראובני, פרשת שבוע שעבר, פרשת ויקרו, עוד קוף יוטט, וכותב כך, דע, כי בצד צפון יש מקומות וחדרים מלאים מלאכי חבלה, מיני משחית מרי פורענויות, נחשים ועקרבים, ומצפים מתי יצא בדין לחרוב ארצות ולעקור ממלכות, ולהכות בני אדם בכל מיני מכה.
ואז יוצאים כל מיני חבלה ומיני פורנויות, ועל אלה נאמר מצפון תיפתח הרע. דע כי יש במקום הזה אלף מקטרגים מלשינים על הבריות, ולפי שישראל נתן להם הקדוש ברוך הוא תורה ומצוות, ציווה בחמלתו להקריב קורבנות, לחפר על האבונות, וציווה בתורה שכל קורבן הבא על חטא יהיה נשחט בצפון, כמו שנאמר ושחט אותו על ירח המזבח צפונה לפני השם, ונאמר במקום אשר תשחט העולה תשחט החטאת. אז למה? אומר לנו ילקוט הראובני, כי אדם שעובר עבירה המזיקים באים ורוצים להזיק לו. למה מרדת במלח? אז נמצאים שם אלף מלאכים, מלאכי חבלה ומיני פורנויות, וזה מה שנאמר מצפון תיפתח הרעה. אבל הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו רצה להגן על העם הרחום שלו, אז מה עשה? נתן להם אפשרות להגן על עצמם. איך? להביא את העולה בצד צפון, להביא את החטאת בצד צפון, ולהגן על עצמו מפני כל הדברים הרעים שנמצאים בצד צפון, שנאמר מצפון תיפתח הרעה. בספר של הרב זייצ'יק נקרא מעייני חיים, הוא כותב שזה מה שאומרים שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. הוא השאיר אמנם את צד צפון מלא מלאכי החבלה, אבל מיד אמר לך שתקריב את הקורבנות לצד צפון ותגן על עצמך מפני המזיקים האלה. טוב, עד כאן דברי הספר ילקוט הראובני להסביר לנו מה זה צד צפון. אנחנו רוצים ללכת לכיוון נוסף. אומר בעל הטורים, ובצד צפון הוא כנגד יצחק, שאפרות צפון על גבי המזבח. איפה אפרות צפון? ידוע ברשי בפרשת בחוקותיי, כותב רשי על הדברים שמופיע בתורה בפרשת בחוקותיי, כתוב וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. שואל רשי שם בשם התורת כהנים, למה לא נאמר זכירה אצל יצחק? וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, לא מופיע זכירה, ואף את זכירתי, לא מופיע, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. למה אין זכירה שם? אומר רשי, כי האפר של יצחק אבינו צפון לפני הקדוש ברוך הוא. אומר לנו הכלי הקר, היות וזה צפון, אומר סליחה בעל הטורים, היות וזה צפון לפני הקדוש ברוך הוא, לכן הצד צפון, הוא מזכיר לך את יצחק אבינו, כי יצחק אבינו האפר שלו צפון לפני הקדוש ברוך הוא. דרך אגב, יש את זה גם בעל הטורים בפרשת לך לך, בעל הטורים בפרשת לך לך שואל, למה בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אחרי שהוא נפרד מלוט, אומר לו הקדוש ברוך הוא, שא עיניך וראה צפונה ונגבה וקדמה וימה, ואילו כשהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו בהר המוריה, ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה. שואל בעל הטורים, למה אצל אברהם מקדימים צפון ואילו אצל יעקב מזמינים קודם ימה? אם כולם, תגיד אותו דבר אצל כולם. אומר בעל הטורים שם, כי אצל אברהם אבינו הוא ידע את סוד הקורבנות, כי הרי הקדוש ברוך הוא אמר לו, קחה לי עגלה משולשת, עין משולש, תור וגוזל. מה הוא גילה לו? אומר המדרש, גילה לו את כל סוד הקורבנות. אמר לו, עגלה משולשת, מה הולך זה ומה עין משולש, הכל הסביר לו את כל תורת הקורבנות. אז אברהם שמע מהקדוש ברוך הוא את הסוד שמקריבים את הקורבנות בצד צפון, אז לכן הוא פתח לו בצפון ונגבה וקדמה בימה. אבל יעקב אבינו בזכותו היה קריאת ים סוף, קריאת ים סוף זה צד של הים, לכן הוא פתח לו דווקא בימה, כי כתוב בחז"ל שכל מה שנגלו נקרא ים סוף בזכותו של יעקב אבינו, שנאמר וירא ישראל את היד הגדולה, ואומרים חז"ל וירא ישראל זה ישראל סבא, הכוונה ליעקב אבינו. אם ככה נוכל להבין היטב, אומר המדרש, אתה יודע למה שמים את זה בצד צפון? אומר בעל הטורים, כי צפון מזכיר את יצחק אבינו שהאפר שלו צפון לפני הקדוש ברוך הוא. מקור דברי בעל הטורים נמצא במדרש רבה פרשת שבוע שעבר, פרשת ויקרא, פרשה ב' אות י' א'. אני מקריא את דברי המדרש. ושחט את בן הבקר צפונה לפני השם, אמרו, בשעה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו, התקין הקדוש ברוך הוא שני כבשים, אחד של שחרית ואחד של ערבית. וכל כך למה? שבשעה שהיו ישראל מקריבים תמיד על גבי המזבח וקוראים את המקרא הזה צפונה לפני השם, זוכר הקדוש ברוך הוא עקידת יצחק. עד כדי כך אומר המדרש, מעידני עליי את השמיים ואת הארץ, בן גוי בן ישראל, בן איש בן אישה, בן עבד בן אמה, שקוראים את המקרא הזה צפונה לפני השם, הקדוש ברוך הוא זוכר עקידת יצחק שנאמר צפונה לפני השם. אומר המתנות כהונה, צפונה לפני השם נאמר לגבי העיל
אילו של יצחק. אומר המהרזו, צפונה זה לא הכוונה לצד צפון, אלא שהאפר צפון לפני הקדוש ברוך הוא, וצפון זה ראייה, מלשון צופה ומביט, זה לשון של ראייה, כי הקדוש ברוך הוא רואה את האפר של יצחק אבינו לפניו, וזוכר את עקדת יצחק. עד כאן הדברים גבי בעל הטורים. אנחנו למדנו מכאן. מה? האושר, האושר, זה צפון. כן. אז גם עם הרוע וגם עם האושר זה צפון. מים, זה מסוד לטהרה, וגם יסוד לעריות. זה מחובר לשניהם. למדנו מכאן יסוד אחד. בשעה שמקריבים את הקורבן בצד צפון, זה מעורר את הזכות של העקידה, זכות עקידת יצחק. ממילא אנחנו לומדים תמיד, אלה האשכנזים שאומרים ביום ראש השנה, עוד יזכור לנו אהבת איתן אדוננו, ובבן הנעקד ישבית מדיינינו. על ידי הבן הנעקד הוא משבית את מידת הדין. יוצא שהאזכור שמזכירים את עקידת יצחק ושוחטים את הקורבן בצפון, אומר לנו בעל הטורים, זה מזכיר את האפר של יצחק אבינו. כיצד זה עוזר לכפרת עוונות? אז הוא לא מסביר, אבל הדברים פשוטים, כי הדברים כתובים במדרש. בשעה שאברהם אבינו ציווה אותו הקדוש ברוך הוא, אל תשלח ידך אל הנער, כתוב, הנה איל אחר נאחז בסבך בקרנב. אומרים חז"ל במדרש, אומר רב יודן, אחר כל המעשים ישראל נאחזים בעבירות ומסתבכים בצרות וסופם להיגאל בקרנו של איל. הקדוש ברוך הוא הראה לאברהם אבינו את האיל שמסובך בקרניים שלו, ואמר לו, אתה רואה את האיל מסובך בקרניים? אתה רואה? כך אם חס וחלילה עם ישראל יסתבכו בעוונות כמו שהאיל הזה מסובך בקרניים, יזכירו לפני עקדת יצחק ואני מוחה להם. יוצא שעצם זה שאדם מקריב עולה בצפון וחטאת בצפון, זה מזכיר את עקדת יצחק, ועקדת יצחק מביאה כפרת עוונות, כמו שנאמר, הוא בבן הנעקד ישבית מדיינינו, הוא מביא את מידת הדין. אז זה לא רק מצד צפון, אלא מצד שהאפר צפון על גבי המזבח. בא שפת אמת ואומר שהוא שמע מאדונו אביו זקנו, שהעניין של הזכרת הקורבן, שמקריבים אותו בצפון, סיבה מאוד מעניינת. כי המקריב קורבן צריך להיות הרצון למסור נפשו לקדוש ברוך הוא. הזכרנו בשבוע שעבר את דברי הרמב"ן, שבשעה שאדם מביא חטאת, כל מה שהיו צריכים לעשות לבן אדם, עושים בחטאת. צריכים לשחוט אותו, לחתוך לו את האיברים, כך האדם צריך לחשוב בשעה שהוא מביא את הקורבן הזה. אומר הספר שפת אמת, ויקרא שנת כמדומה, לא זוכר. בכל אומר השפת אמת, תף ריש מם ג' אם אני לא טועה. אומר השפת אמת, שלכן הקדוש ברוך הוא עשה איתנו הצלה, שנתן לנו במקום להביא קורבן אדם, להביא קורבן בהמה. זה הקדוש ברוך הוא עשה לנו את החסד הזה. מאיפה נולד החסד הזה? אומר השפת אמת, זה נולד בעקידה. כי עד העקידה לא היה מושג שהביאו קורבן בן אדם. האדם הראשון הביא קורבן, מה הוא הביא? ותיטב לאשר מישור פר, מקרין מפריס. הבל מה הביא? הביא קורבן, הביא צון. כל אחד הביא קורבן. פעם היחידה שהקדוש ברוך הוא אמר לעלות אדם על המזבח, מי זה האדם שעלה? יצחק אבינו. והקדוש ברוך הוא אחרי זה אמר לאברהם אבינו, קח את העיל ותעלה אותו לעולה תחת בנך. וחז"ל אומרים שכל מה שהוא עשה בעיל, מה הוא אמר? כאילו אני עושה את זה בבן שלי, כאילו בני שחוט, כאילו עפרון נזרק, כאילו אדמו נזרק, כאילו הוא נשרף. הוא עשה את הפעולה בעיל ואמר, כאילו אני עושה את זה בבן שלי. פירוש הדבר, שהפעם הראשונה שהיה אפשרות להמיר קורבן אדם בקורבן בעל חיים היה אצל יצחק אבינו, ומשם נוסד כל העניין הזה של קורבנות. לכן בשעה שאתה מזכיר צפונה לפני השם, אתה מזכיר את עקדת יצחק, שהקדוש ברוך הוא נתן אפשרות לקחת את האדם, להביא אותו לקורבן ולהמיר את קורבן האדם על ידי קורבן בהמה. אלה הדברים בקצרה שאומר השפת אמת בשם זקנו. עם אלה הדברים אנחנו רק רוצים לשאול שאלה אחת. בעזרת השם, שבוע הבא, בעת הזאת, אנחנו כבר נהיה בעזרת השם באמצע בדיקת חמץ בסייעתא דשמיא, ובליל שבת קודש יהיה לנו בעזרת השם חג הפסח. כולנו תקווה שבעזרת השם השנה כבר נזכה להקריב את קורבן פסח בבית המקדש שיבנה בעזרת השם במהרה בימינו, ואז כולנו נעלה לירושלים ונקריב שם קורבן פסח. מישהו רשם אותי השבוע, צלצל אליי, הוא אומר, קניתי כבש אם אני רוצה להיות מנוי איתו ביחד. אמרתי לו שכן. אז בעזרת השם, אני כבר יש לי שה, וכבר יש לו גם עץ רימון, במקרה וצריך שיפוד, והכל הוא הכין בסייעתא דשמיא, והכל מוכן וערוך
לקראת זה שיבוא בעזרת השם, משיח תתקנו, אני כבר נמניתי על עשה. אני כבר מסודר בסייעתא דשמיא, אם מגיע משיח, הכל מסודר. אנחנו רק רוצים לקחת נקודה אחת. כשמגיעים לליל הסדר ובוצעים את המצה האמצעית, מטמינים את החצי היותר גדול לאפיקומן. ההטמנה הזאת נקראת בשם צפון. והצפון הזה קשור לצפון הלפני השם. ואנחנו רוצים בעזרת השם לחבר אותו במקום אשר תשחט העולה, תשחט תחתת, צריכים לחבר אותו לעניין של צפון. אז בואו נתחיל בעזרת השם ונראה כיצד הדברים מתחברים באופן יפה. ואני מתנצל כבר אם השיעור יהיה קצת ארוך מהרגיל, אז זה פיצוי גם לשבוע הבא, כי שבוע הבא בעזרת השם כולם באמצע בדיקת חמץ, ואנחנו לא נעשה שיעור באמצע בדיקת חמץ, אבל לפחות משהו ניכנס לתוך ענייני הפסח בסייעתא דשמיא. ישנו ספר שנקרא בשם זכר דוד. ספר זכר דוד זה ספר שחיבר אותו רבי דוד דימודינה. רבי דוד דימודינה היה נכד של המהרשדם, אחד מרבותינו המפורסמים. בספר הזה, זכר דוד, במאמר ג', הוא כותב שהוא הנהיג בקהילתו לומר סדר קורבן פסח אחרי מנחה. ידוע שיש במחזורים, יש באגדות של פסח, יש סדר של קורבן פסח. אחרי קורבן פסח אומרים סדר שלם של רבי שמשון מאוסטרפולה. יש גם את הנוסח שלו. הכוונה במנחה לא להתפלל מנחה שתי דקות לפני החג. הכוונה להתפלל מנחה גדולו, ואחרי מנחה גדולו, אז אתה אומר את הזמן של קורבן פסח. כי אם תגיד אותו שתי דקות לפני כניסת החג, אתה אומר כבר אין זה לא בכדי שיעשה. זה נשלמה פרים שפתנו, מה שנקרא פול גז בנוטרל. כשאתה מדבר על בן אדם שאומר קורבן, הכוונה בזמן שאפשר להקריב את הקורבן. בין הארבעים, מנחה גדולו, אתה אומר קורבן פסח, אתה הולך למקווה, מתאר ואומר קורבן פסח, זה הסדר, סייעתא דשמיא. אז הוא הניג לומר קורבן פסח, ומיד לאחריו לומר סדר עקדת יצחק. גמרת קורבן פסח, אומרים עקדת יצחק. כשראיתי את זה ברגע הראשון, אמרתי לעצמי, מה יש לעניין של קורבן פסח עם עקדת יצחק? זה הרגע הראשון שתפס אותי, והסתכלתי, ראיתי את זה, שאלתי את עצמי, מה פשר דבר? מתי היה עקדת יצחק? מה שאני יודע, המדרש אומר שעקדת יצחק היה בראש השנה. אשר יאמר היום בהר השם יראה, היום דאו ראש השנה, אומר הזוהר, והיום הכוונה לראש השנה. יש רקנתי, שהרקנתי כותב שעקדת יצחק הייתה ביום הכיפורים. אלה שתי הדעות שהכרתי. במדרש רבה, פרשת בו, אומר המדרש, אתה יודע מתי היה עקדת יצחק? בפסח. פסח היה עקדת יצחק. אם בפסח היה עקדת יצחק, לכן סובר, זכור לדוד, זכר דוד אומר, תגיד גם את קורבן פסח, ותגיד איתו גם עקדת יצחק. דבר יפה, עקדת יצחק לא היה בערב פסח. עקדת יצחק היה בפסח. עד מתי היינו צריכים לומר את זה? היינו צריכים לומר את זה למחרת בבוקר. למחרת בבוקר, לקרוא את הפרשה הזאת. מה רוצה הזכר דוד? לומר ביחד עם קורבן פסח, לומר ביחד עקדת יצחק. טוב, אנחנו רוצים בעזרת השם להתחיל, ונגיע לסוף השיעור, נבין איך כל התיק הזה קשור ליצחק, ואנחנו רוצים להיכנס לתוך הנושא של חג הפסח דרך יצחק אבינו. חודש ניסן, שבשבת האחרונה חגגנו ראש חודש בסייעתא דשמיא, הוא החודש ששייך ליצחק אבינו. למה החודש ששייך ליצחק אבינו? כי חז"ל אומרים במדרש רבה, החודש הזה לכם ראש חודשים, אומרים חז"ל, בחודש הזה באו המלאכים לבשר לאברהם אבינו, פסח היה, הם בישרו לאברהם אבינו שעתיד להיוולד לו בן, שוב אשוב אליך כעת חיה והנה בן לשרה אשתך, מתי הוא נולד? נולד בפסח, נימול בחודש ניסן, וכולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אף על פי שהמשכן היה מוכן בחווי בחודש כסלב, הקדוש ברוך הוא לא נתן להקים את המשכן. עד מתי? עד ניסן. למה? הקדוש ברוך הוא רצה את החודש שנולד בו יצחק אבינו. אם אתה אומר שיצחק אבינו צפונה לפני השם, שהקורבנות שמקריבים בצפון מחפרים, מזכירים את עקדת יצחק, אז הקדוש ברוך הוא רצה
שבאותו משכן שיקריבו קורבנות של עולה וחטאת שבאים לכפר עוונות, כי הרי כל מטרת המשכן למה נועד, נאמר בעזרת השם בשבת למי שאומר את ההגדה של פסח, שהכניסנו לארץ ישראל, הוא בנה לנו את בית הבחירה, מה לעשות? לכפר כל עוונותינו. עם העניין של כפרת עוונות, כפרן עוונות למה שייך? למשכן ולמקדש. אז לכן הוא רצה שזה יעשה דווקא בחודש שבו נולד יצחק אבינו. הכל מובן טוב מאוד. אז החודש הזה בכללותו קשור ליצחק אבינו. אף על פי אני אומר מיד, שאם תפתחו את הטור, כותב הטור בשם אחיו, פסח כנגד אברהם אבינו, שבועות כנגד יצחק, סוכות כנגד יעקב, אבל אני רוצה לקחת את זה דווקא אל יצחק אבינו, וסליחה מהראש, מהשיחה מהטור שמביא בשם אחיו, אבל אני רוצה פשוט ללמוד איזו סוגיה מאוד מעניינת. מה שאני אומר, כל עדה והחוג נוהגים את המנהגים שלה, ואנחנו לא, לכל דבר יש מקור. כמובן, אין לך הנהגה בפסח שאין לה מקור. כתוב בהלכה שאדם צריך לסדר את שולחנו מבעוד יום. פירוש הדבר, ששולחן ליל הסדר יהיה מוכן מבעוד יום. לא כשאתה בא מבית הכנסת, איפה יושב משה, איפה דוד, איפה שלמה, איפה שרה, איפה קלרה. אתה יודע מראש, כל אחד איפה יושב, איפה הקרית שלו מסובין, איפה הכיסא, אם הוא נשען על ידית או נשען על קרית, הוא עושה מסובין ככה, או אתה מביא לו כיסא מתנדנד. הכל אתה הוכין מראש, שהכל מסודר. השולחן מסודר, הצלחות מסודרות, הגביעים מסודרים, הכל מסודר. הקערה והמצות, בזה יש כל מיני דעות. למה? יש אנשים שעושים חגיגה מהעניין של הקערה. באים הנכדים, אומרים, למה שמים זרוע? למה ביצה? למה חרוסת? למה זה? למה קרפס? אתה שם על השולחן, ולמה עושים את זה שניים בצורה של סגול? ואתה שואל שאלות הילדים, וכל ילד שזה עושה אקשן בשולחן, הילדים עונים תשובות, ואתה מבטיח לכל תשובה 5 שקלים, ובעזרת השם כולם רבים מי יענה לך את התשובה, ובעזרת ככה אתה עוצר את החגיגה מסביב לזה, זה נחרץ אצל ילדים לדורי דורות. כל אחד, ישנם מקומות, אתה חוזר, האישה תהיה בריאה, אחרי שהיא עבדה כל כך קשה לנקות את הבית, היא גם מכינה את השולחן, אתה חוזר, יש לך כבר, היא יודעת מראש, איפה הזרוע, איפה הכל מסודר. עכשיו, גם שמים על השולחן מצות. כמה מצות? כאן מתחיל סיפור. כמה מצות שמים על השולחן? 3. לכולם יודעים מה כתוב בשולחן ערוך, צריך לשים 3 מצות. טוב. אבל אם תפתחו רמב״ם, הרמב״ם אומר כמה מצות צריך לשים? 2. כך אומר הרמב״ם. הרמב״ם והריף ועוד כהנה וכהנה, מין לך ששמים רק 2 מצות, הוא לא לבד. אור זרוע, רב יור, רב שרירי גוהן, כולם אומרים ששמים רק 2 מצות על השולחן. למה 2 מצות ולמה 3 מצות? אז בואו נתחיל לעסוק בזה. למה שמים 2 מצות על השולחן בשבת? כי כתוב בפרשת בשלח, שמשה רבינו אמר שביום שישי יורד לחם משנה, ויוד לקטו לחם משנה, כי מחר לא ירד. אז היום תלקטו לחם משנה. אז לכן אנחנו שמים על השולחן בשבת 2 מצות, 2 חלות. בסדר גמור, יופי. אני רוצה לשאול עכשיו, מה קורה ביום טוב? חג השבועות, צריך לשים 2 חלות על השולחן, או מספיק חלה אחת? גם 2. למה גם 2? חג השבועות שחל באמצע השבוע. יום טוב לא ירד מן. לא ירד מן? מאיפה אתה יודע? מה? למה? מאיפה אתה כבודו לוקח את זה? אתה בטוח מה שאתה אומר? אני שואל אותך, ביום טוב אתה בטוח שלא ירד מן? תוספות לא יודע. תוספות מביא 2 דעות, הוא אומר כן ירד, לא ירד, הוא בעצמו לא יודע. תסתכל תוספות, מסכת ביצה, בית עמוד בית, יש תוספות דעות אם ירד מן ביום טוב או לא. אני לא מדבר על יום טוב שחל בשבת, מדבר על יום טוב שחל באמצע השבוע, ירד מן או לא, הוא לא יודע. יש דעה לפה ויש דעה לפה. אם ירד מן, אתה לא צריך לשים לחם משנה. למה אתה שם לחם משנה? כי בערב החג לקחת לחם כפול. אבל אם לא ירד מן, אתה שם לחם משנה. אנחנו לא יודעים, יש דעה בתוספות ככה, תוספות שם בביצה למטה, מביא שם 2 דעות. אמנם בפסוחים הוא מביא דעה נחרצת כפי דב אחד, אבל יש 2 דעות. טוב, בסדר גמור. אנחנו מחמירים גם ביום טוב לשים 2 מצות.
אנחנו שתי חלות. זה החמרה שלנו. אבל זה לא דבר ברור. אין לנו דבר ברור. אנחנו שמים שתיים, מה שבטוח שיהיה שתיים. זה עד הגמור. מה, מה? כן, אמרתי. אבל אנחנו לא יודעים. אם היה לנו ברור שביום טוב ירד מה, לא היינו שמים לחם משנה. אנחנו לא יודעים, אנחנו שמים לחם משנה. זה לא ברור. יופי. רבותיי, אז למה שמים שלוש מצות? למה שמים שלוש מצות? שתיים לחם משנה ואחד לשבור. יופי. בסדר גמור. אתה שם שתיים בשביל לחם משנה ואחד בשביל לשבור. בסדר גמור. למה צריכים לשבור? כי הגמרא אומרת, התורה קוראת למצה בשם לחם עוני, ואין דרכו של העני בשלמה, אלא בפרוסה. אז לכן לוקחים את המצה האמצעית ושוברים אותה. יופי, הכל בסדר גמור. אם ככה רבותיי, אלה הדברים שסובר השולחן ערוך, והדברים מפורשים וידועים. והריף, אור זרוע, רביו, רב שרירי גוהן, רמב״ם ועוד, שבליל הסדר שמים על השולחן שתי מצות בלבד. שתי מצות בלבד. ושוברים אחת מהם. איזה? אמצעית. אין אמצעית, יש לך שתיים. אז יש לך את העליונה. את העליונה, אתה שובר אותה. יופי. אז מה יש לך על השולחן? כמה? מצה וחצי. נו, יש פה תימנים? אה? הרב, אתם שמים שתי מצות או שלוש מצות? אתה לא מהבית. אתה לא תימני. אז תאמין למה? אה? שלוש מצות? אתה לא פוסק עם הרמב״ם. אתה, איך קוראים לזה? דרדאים? איך קוראים לזה? טוב. בקיצור, אה? לא, לא נכון. טוב, בקיצור, שיטת הרמב״ם שמים שתי מצות. שיטת הגאון מווילנה, שתי מצות. שתי מצות בלבד. איפה לחם משנה? איפה לחם משנה? אומרים לא צריך לחם משנה. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה שבשולחן ליל הסדר יהיה מצה וחצי. חצי זה השלם. למה? כי הוא רוצה לחם עוני. החצי זה הלחם משנה. אבל אין לחם משנה. לחם משנה אף פעם זה לא חצי. זה לחם שלם. בפסח אמרה תורה שאני רוצה שיהיה לחם עוני. אני רוצה שיהיה חצי. זהו. אז לא אומרים כולם, אתה שם שתי מצות ואתה שובר אחת מהם ועל השולחן יש מצה וחצי. זה מה שיש על השולחן. מצה וחצי. רבותיי, יש להם ראיה מפורשת מגמרא. הגמרא נמצאת במסכת ברכות, דף למתת עמוד ב'. אומרת הגמרא, בפסח מניח הפרוסה בתוך השלמה, ולא כתוב בתוך השלמות. אם היו שתיים, אז מה צריך להיות כתוב? מניח את הפרוסה בתוך השלמות, ולא כתוב שלמות, אלא שלמה. לכן זה מצה וחצי בלבד, וכך פוסקים ספר המניג, בשם ספר הלכות גדולות, שבפסח אינו צריך על השולחן, אלא מצה ומחצה בלבד. טוב. רגע, אבאלה, עוד לא גמרנו. בא הטור בסימן תע"ה, וכותב, שמה שכתבו רבותינו הראשונים הריף ורב שרירי גוהן, שמספיק מצה וחצי משום לחם עוני, זה מנהג שנוהגים אותו כאשר הוא חל באמצע השבוע. כאשר היום טוב חל באמצע השבוע, ואז אתה צריך לחם משנה בספק, אתה לא יודע אם צריך לחם משנה, כי לא יודעים אם ירד המן או לא, אבל מנהג אנשי בבל, שמצה וחצי רק כשחל יום טוב וחול, אבל כשחל שבת, מניחים פרוסה בין שני השלמות מפני כבוד השבת. זאת אומרת, כמו השנה, אתה שם לכולי אלמה שלוש מצות, ובוצע את האמצעית, ומשאיר על השולחן שתיים שלמות, בגלל שכתוב בתורה, לקטו לחם משנה. אז השבת שמים שלוש מצות, שוברים אחת ומשאירים שתיים לכולי אלמה, כך כותב הטור. בא מאירי, מסכת ברכות דף למתת, אומר המאירי, והעידנה, אנחנו נוהגים לשים שלוש מצות על השולחן, למה? כדי שלא להתבלבן בין פסח שחל בשבת לפסח שחל בחול. כי אם יחול בשבת מצה וחצי ובשבת שלוש מצות, עשו לא פלוג, שים תמיד שלוש מצות, תשבור את האמצעית, ויהיה לך תמיד שתי מצות שלמות ואחת חצי, ותבוא אל המנוחה ולנחלה. אלה דברי המאירי, מסכת ברכות, דף למתת עמוד ב'. אומר השולחן ערוך, סימן תע"ג, מביאים לפני בעל הבית כערה שיש בה שלוש מצות.
הגאון מווילנה אומר, לקחת שתי מצות בלבד. הבאנו ליקוד דבר נפלא. עד כאן הבאנו הלכה. אם אתם רוצים לדעת מנהגים, יש מנהג ששמים 7 מצות, יש כאלה ששמים 12 מצות, אלה מנהגים, הכל מנהגים. מדברים כרגע שולחן ערוך. שולחן ערוך 3 מצות, זה נפסק בשולחן ערוך, ואלה שפוסקים כשיטת הגרו, והרמב״ם שמים 2 מצות. אבל אנחנו שמים, נהגו, שולחן ערוך פוסק 3 מצות. טוב, עד כאן החלק ההלכתי בקצרה. אני רוצה להיכנס לחלק הרוחני, הרעיוני. למה באמת 3 מצות? מה יש ב3 מצות? 3 מצות, כותב המרדכי, זכר ללחמי טוידו. השבת אנחנו נקרא בעזרת השם על קורבן תודה. קורבן תודה מביאים 4 סוגים של לחמים, בסך הכל 40 לחמים. מ4 סוגים יש לך חלות, רקיקים ורבוחה, שהם מיני מצה, ויש לך סוג אחד שהוא חמץ, וזה החמץ. אתה שם 3 מצות, זכר ללחמי טוידו. למה הקשר ללחמי טוידו בליל הסדר? כבר דיברנו בעבר, אין טעם לחזור על הדברים. כותב הראש, מביא אותו הטור, למה עושים 3 מצות? נהגו באשכנז לעשות את 3 המצות מיסרון אחד, זכר ללחמי טוידו. כמו שלקורבן תודה, היו עופים 3 מצות מיסרון אחד. אז למדנו את המצות 3, זכר ללחמי טוידו, שהיו סוג של מצה, חלות, רקיקים ורבוחה. מה? נכון? כי את ההשלמה של החמץ הביאו בשבועות. כי היו מביאים לך שתי הלחם, ושתי הלחם היה חמץ. היו מביאים, אז זה ההשלמה של 3 מצות האלה. אז דיברנו על זה לפני כמה שנים. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה. בא דעת כנים מבעלי התוספות, וכותב, 3 המצות זכר לקבלת המלאכים בביתו של אברהם אבינו. בשעה שבאו המלאכים בביתו של אברהם אבינו, אמר אברהם לשרה, לקחת 3 שעים כמחסולת, לושי ועשי עוגות, ופסח היה. אומר דעת כנים, וכנגד 3 השעים כמחסולת, שמים על השולחן 3 מצות. כותב דעת כנים, אינמי, דבר נוסף. 3 המצות הם כנגד 3 האבות, אברהם, יצחק, יעקב. פרי עץ חיים, לשים 3 מצות על השולחן כנגד כהן, לוי, ישראל. שער הכוונות, ישים 3 מצות כנגד חוכמה, בינה ודעת. הבאנו כבר כמה וכמה דעות, למה צריך לשים 3 מצות. עד כאן הדברים פשוטים וידועים. אני רוצה ברשותכם ללכת לשלב הבא. שמת 3 מצות, עשית קידוש, עשית כרפס, מגיע ליחץ. הולכים את המצה, וכולם יודעים להגיד שלוקחים את המצה האמצעית, זה לשיטת השולחן ערוך והטור, אבל הבח כותב שלא לוקחים את האמצעית, לוקחים את העליונה, מדין אין מעבירים על המצוות. למה צריך לעבור לאמצעית? מה אכפת לך לשבור את הראשונה? טוב, אומר לנו השולחן ערוך, לוקחים את המצה האמצעית ובוצעים אותה לשניים. למה? כי אתה לא יכול להגיד את סדר האגדה על מצה שלמה. כי מה אתה הולך להגיד? הלך מעניה דאכלו אבתנה בהר הזה מצרים. אם אתה הולך להגיד הלך מעניה, אז המצה צריכה להיות חצי, כי במצרים עניים אוכלים מצות שבורות, לא אוכלים מצות שלמות. אז לכן שוברים את המצה לפני תחילת האגדה. לפני שאתה אומר הלך מעניה, אתה שובר אותה. הנה, החצי הזה, הלך מעניה. דבר נפלא ביותר. אני רוצה לשאול את הציבור היקר, הקדוש היושב כאן. עניים קונים שלמות ושוברים אותם, או שהעניים קונים שבורות? לוקחים מצה ושוברים אותה. למה? כי דרכו של העני בפרוסה. אני קונה שבור במקור. אני לא קונה שלם ושובר אותו. אם יש לו כסף לשלם, אז הוא לא כוסה חצי. לא ככה. גם אפשרות, אבל שהוא מקבל, הוא גם מקבל שבור. זה עובר כל כך הרבה ידיים ששוברים לו את זה בדרך. אני זוכר שאני הייתי בירושלים, אז היה שם מפעל, קראו לזה הדר, אני לא יודע אם זה חי עוד היום. בתלפיות היה מפעל הדר. מת? זהו, סגור? טוב. בקיצור, ביסקוויטים, ופלים, כל מיני דברים. ברוך השם, מושיבי הקרס הבית, חלק מהקרס הזה, זה על הוופלים האלה. בקיצור, הלכתי שם כל יום שישי, היינו עוברים.
היינו קונים שם על הישיבה, כל אחד היה רושם, והיו קונים שם הכל שבורים. ופלים שבורים, מצופים שבורים, וחצי ירח כזה עם שוקולד שבור, הכל היה שבורים, חצי מחיר. אני לא יודע אם עלה 2 שקל קילו, אז לא היה שקל, היה לירות לפני 45 שנה, לא היה שקלים עוד בכלל, לא יודע מה היה, לירות היה. אז זה עלה 2 לירות, או עלה 70 גרוש, אני כבר לא זוכר כמה זה עלה. קיצור, פיאסטרס. קיצור, כל פעם בא, היית אומר, בבקשה, תן לי 7 קילו, כל אחד חצי קילו של ופלים שבורים. היו קונים לכל חברי החדר, היו קונים, זה קונה, זה, ופיין. יום שישי אחד הגענו, נכנסים, אומר לה, 7 קילו, וזה, אומרת, השבוע אין שבורים. לא נשבר שום דבר. אין שבורים. מה, אין שבורים? לא, לא נשבר. הכל ברוך השם הלך טוב, לא נפל שום קונטיינר, לא נפל ופלים, הכל שלם, אתה רוצה, יש שלם, ב2 לירות. בחורי ישיבות 2 לירות, יעדיפו סיגריות על ופלים. טוב, אז הלכנו, אנחנו הולכים לצאת, אז המוכרת אומרת, למה לא תיקח 2 במקום 7 קילו, קח 2 קילו מהשלמים. אומרת, לא, אני רוצה שבורים. אומרת, אם אתה כל כך רוצה שבורים, אני אשבור לך אותם. אשבור לך אותם. רבותיי, אתה מחפש לקנות את השבור, אתה לא מחפש לקנות את השלם. הולך לקחת מצה שלמה, לשבור אותה, למה? לחם עוני. עד הרבה, אני דרכו בפרוסה, הוא קונה פרוס, הוא לא קונה שלם. לקחת מצה. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. אדם שקונה מצות רכות, לא כוון פיתות, אדם שקונה מצות דקות, כמה מצות שלמות יש בארגז וכמה שבורות? הרוב זה שבור. הרוב שבור. נשאר לך 20%, נשאר לך שלם, אולי. אלא אם כן זה 14-15 מצות בקילו, אלה מצות שעומדות גם ברוח שאינו מצויה. אני מדבר על המצות העדינות, אתה בא, אתה מקבל 24 מצות, 25 מצות, הרוב שם שבור. הרוב שבור. אז מה הבעיה לקחת מצה שנשברה, ולשים אותה באמצע, ואתה מוציא אותה, אתה שם בדיוק כמו אני. לא, צריכים לקחת מצה ולשבור אותה. ברוך השם. איך שוברים אותה? כותב כף החיים, אתה לוקח את המצה, ואתה צריך לכוון שיצא לך דלת בבר. אני זוכר לפני 20 שנה, אולי אפילו יותר, ערכתי סדר לבד, פעם ראשונה בחיים שלי. ערכתי סדר, ההורים שלי, זיכרונם לברכה, לא יודע איפה הם נסו. בקיצור, אז ערכתי סדר לבד בבית. סייעתא דשמיא, פעם ראשונה לבד לערוך סדר, המחיה. היה לי את כל הזמן שבעולם, עם כל הכוונות, הגעתי שם, כתוב, יכוון, שיצא לו דלת וו' בשעת היחץ. נו, פעם ראשונה בחיים שאני הולך לפצוע את היחץ בכבודו ובעצמו. ואני אומר, יהי רצון מאבינו שבשמיים, שעלה לפניך עת רצון, שאני אזכה פעם אחת לעשות יחץ ככוונה שכיוונו בצדיקי עליון, כמו הארי והכף החיים, דלת וה', דלת וו', וכיוונתי לשם חוקות שבריחו שכינתי בדחילו ורחימו ליחד, י' כ' בו' כ' כל הכוונות הראויות, תפסתי את המצא, תח! אומר לכם, כזה כוונה, קיבלתי את כל ה-22 אותיות. בבת אחת. כולם! נון סופית וצדיק סופית, מה שאתם רוצים. הכל! ו' וד', איך יצא ו' וד'? איך? קיצור, הלכתי לחפש, אמרו לי, ד' ו', מה שיצא בסדר. צריך לשבור, אחד אמר לי, מה פתאום? זה רק מי שאוכל מצות רכות, אלה שאוכלים לאפות כאלה, אלה יכולים לצסות להם ד' ונון סופית, הם מצעירים. אבל אין מצות כאלה, בחיים לא יוצא לך, אלה לא יוצא אף פעם בחיים דבר כזה. טוב, הלכתי ככה עם זה. בקיצור, השנה ראיתי באחד הספרים שמביא את כוונות ליל הסדר, הוא מביא את הכף החיים, מביא את המקור של הארי הקדוש, מביא את המקור, וכותב בכלל לא לשבור ד' וו'. ובשעה ששובר יכוון בדעתו את האותיות ד' וו'. לא לשבור ד' וו'. לכוון בדעתו, איזה אימונים עשיתי שיצא לי כל ה-22 אותיות. יכוון בדעתו, בשכל שלך, תכוון שיצא לך ד' וו'. לא, מה, כף החיים? כף החיים, לשבור ד' וו'. לא עשית את זה עד פעם עד היום? קבלה, כמדע קבלה. טוב, רבותיי, למה ד' וו'? עשר, נכון, נו, אכן מה? אז למה לא ה' וה'? למה לא ז' וג'? זה יותר מעניין. מה? זה יותר מעניין. ד' וו' יותר מעניין מאשר ג' וז'? למה? טוב, היית ב' וח' יותר מעניין, בוא נראה אותך עושה ב'. טוב, רבותיי, שאלתי כמה תלמידי חכמים,
שאלתי כמה תלמידי חכמים שלא מבינים בתורת הקבלה, אז אחד אומר לי, פשוט, זה פרקטי, זה לא קבלה. הוא רצה להגיד שתחלק את המצה 40-60. 40-60. אז אמר לך, 60 הולך להפיק אומן, ו-40 נשאר, אז איך אגיד לך 40-60? אמר, חדל את בבב, תחתוך קטן יותר, גדול יותר, שים להפיק אומן, זה פרקטי. לא, אמרת לו פרקטי, למה צריך לחשוב על זה? פרקטי זה לא מחשבה, ודאי שלא ככה. טוב, הלכתי לחפש, ברוך השם מצאתי, תכף אנחנו נראה. רבותיי, מה העניין של חציית המצה? אני לא נכנס כרגע למצה השנייה. מה העניין לקחת מצה ולחצות אותה, כשאפשר לקחת מצה שבורה במקור? עשרות סיבות בדבר, ליקטתי כמה מהם. אני רוצה ברשותכם לשתף אתכם. לא עם סכין, לא נוגעים עם סכין. מה קרה? למה אתה עושה סכין? מה יש לך? שבע שבע צול? אתה מדבר על מצה. לא, לא נוגעים בסכין במצה. טוב, רבותיי, הדבר הראשון, ברית בין הבתרים. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, קחה לי עגלה משולשת, עיל משולש, עז משולשת, תור וגוזל. שלוש מצות, שלוש בהמות. ושם נאמר לאברהם אבינו, לקחת את הבהמות ולחתוך אותם בתווך, ולשים איש ביתרו לקראת רעהו. למה זה, מה זה קשור לליל הסדר? כי הפעם הראשונה שנאמר לאברהם אבינו, בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם ועבדנו ועינו אותם 400 שנה. ממתי מתחיל המספר של 430 שנה? ממתי זה מתחיל? מברית בין הבתרים, 400 שנה מלידת יצחק. ויות ונתבשר אברהם אבינו שם שהילד שלו מאז מתחיל לספור 400 שנה מלידת יצחק, לוקחים את המצה האמצעית ששייכת ליצחק אבינו ובוצעים אותה לשניים. אז יש לך כאן תשובה נפלאה ביותר. כותב שם רשי שאברהם אבינו הגיעו אליו המלאכים בפסח, יצחק אבינו נולד בפסח, וברית בין הבתרים הייתה בליל הסדר. אז מילא זה היה בליל הסדר? אם זה היה בליל הסדר, והנה עלתה חשיכה גדולה נופלת עליו, אומר רש"י, פסח היה, ממילא המעמד הזה היה בפסח, ולכן חוצים את המצה הזאת. ישנו ספר שנקרא מאיר עיני חכמים. מאיר עיני חכמים אומרים שהסיבה שלוקחים מצה וחוצים אותה לשניים, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית. איפה הוא קראת איתנו ברית? הוא קראת איתנו ברית במעמד הר סיני. קדוש ברוך הוא ציווה למשה רבינו לקחת שני הגנות, לקבל מהם את הדם של הקורבן ולהזות על עם ישראל, להזות עליהם מאגן אחד ולהזות על המזבח מאגן השני. הדם הזה היה בדיוק חצי חצי, בדיוק, אפילו לא טיפה יותר בצד השני. כדי שיהיה בדיוק אותו דבר, מה צריכים לעשות? צריך לבוא מלאך ולחלק את הדם, אומר רש"י, כדי שלא יהיה טיפה. מה זה? הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל חצי חצי. אנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא חצי חצי. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו במעמד הר סיני ברית דמים, שאנחנו מחוברים ביחד. מעין מה שהוא עשה עם אברהם אבינו וחרות עמו הברית לתרת את ארץ הכנעני. איך עושים ברית? כשלוקחים בהמה שהייתה חיה וחוצים אותה לשתיים, זה אומר שכל זמן שאנחנו ביחד אנחנו חיים, ברגע שמפרידים אותנו אנחנו כביכול מתים. זה פירוש הדבר, כריתת ברית. אנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. הדבקות בקדוש ברוך הוא נותנת חיים, והדם הוא הנפש. לכן לוקחים את הדם ומזים אותו, כדי להראות את החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. אם אלה הדברים רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. כולנו מכירים את מה שנאמר בדברי חז"ל בגמרא במסכת פסחים, זה ירושלמי בפסחים. ואני רוצה קצת להיכנס, להגביה קצת את ליל הסדר בעזרת השם, יום שישי הבא, כולנו נעשה בליל הסדר, הלילה הגדול ביותר בשנה, אוצרות וטללים בו נפתחים, רבותיי, הלילה, הלילה שהקדוש ברוך הוא שופך, שופך אוצרות לכל אחד ואחד. הלילה הזה כתוב בחז"ל, הוא לילה של נישואים בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל. אנחנו מתחתנים בליל הסדר. כנסת ישראל מתחתנת עם הקדוש ברוך הוא בליל הסדר. איפה זה בא לידי ביטוי? יש ירושלמי במסכת פסחים. אדם שאוכל מצה בערב פסח, לפני צאת הכוכבים, אוכל מצה אחרי חצות של ערב פסח, קוראים לו חז"ל בשם בועל ארוסתו בבית חמיו. בועל ארוסתו, זאת לא אשתו,
היא עדיין לא אשתך, אתה רק הרסת אותה, אבל עדיין אסור לך לבוא עליה. למה? כדי לבוא עליך אתה צריך לעשות חופה ולברך שבע ברכות ולקנוס אותה, אז היא נעשית אשתך. זאת אומרת שאם אתה אוכל את המצה הזאת בשעה שבע לפני השקיעה, אתה בועל ארוסתו. אם אכלת את המצה הזאת בתשע בערב, אתה כבר נקרא בועל אשתו. איפה קרה האקט הזה של הנישואים? איפה הוא בא לידי ביטוי הנישואים? הנישואים קרו בשעת אכילת מצה. אכילת המצה זה הנישואים שלנו עם הקדוש ברוך הוא. קודם לכן זה בועל ארוסתו, לאחר מכן זה בועל את אשתו, כי אנחנו נהפכים להיות עם הקדוש ברוך הוא מחוברים כאחת. אומר המהר"ל שלכן מברכים שבע ברכות לפני שאוכלים את המצה, כי אסור לך להכנוס את האישה בלי שבע ברכות. תחת החופה יש לך שבע ברכות. איזה שבע ברכות? כאן יש מחלוקת איזה הם. אנחנו ניקח את השיטה של הרמב״ם והגאון מווילנה. הברכה הראשונה בוירי פרי הגופן, השנייה מקדש ישראל והזמנים, השלישית שהחיינו, הרביעית על נטילת ידיים על קרפס כשיטת הגאון מווילנה והרמב״ם, החמישית בורא פרי האדמה, השישית גאל ישראל, השביעית בוירי פרי הגופן. שבע ברכות לפני שמגיעים על אכילת מצה. אנחנו שפוסקים כשולחן ערוך שלא מברכים על נטילת ידיים לקרפס, יש לנו את הנטילת ידיים שמברכים על על המויצי, על נטילת ידיים של אכילת המצה. מי שלא רוצה לצרף את שתי הבוירי פרי הגופן, יש לו את מצוות המויצי לחם מן האורץ, והדבר השני זה אכילת מצה. יש לך שבע ברכות. אחרי השבע ברכות אתה אוכל מצה, ואכילת מצה זה קידושין שלך עם הקדוש ברוך הוא. מה? כן, כן. אז אמרתי, השאלה מה אתה מצרף? לפי הגאון אנחנו נצרים בבוירי פרי הגופן, האחרון בכוס השנייה. החלק השלוש הברכות הנוספות זה שייך לאגף הנישואים, זה לא הברכות של תחת החופה. תחת החופה יש לך שבע. לא שייך לזה, אומר הגאון, עוצרים עד כאן, אומר המהר"ל. מברכים עד בוירי פרי הגופן, אחרי זה כבר נכנסים, אחרי שבע ברכות בחופה, כבר נכנסת לחדר ייחוד. אתה כבר מתייחד עם הקדוש ברוך הוא. יש לך שבע ברכות תחת החופה, אלה השבע. מי שלא סובר ככה, מצרף את הנטילת ידיים. מי שלא סובר פעמיים פרי הגופן, אז יש לה המויצי, ועל אכיל הסמצו, כל אחד ואחד והשיטה שלו. אומר הספר חמרה טבא, מובא בספר אגדת הלקח והליבור, שלכן המצה היא עגולה. למה המצה היא עגולה? כמו טבעת שאדם מקדש את אשתו. ולכן לעשות מצה עגולה, כי הלילה הזה אנחנו מקדשים, הקדוש ברוך הוא מתקדש איתנו, ולכן המצה היא עגולה. עד לפני 200 שנה לא היה מצות מרובעות בכלל. כל המצות המרובעות זה פה. עכשיו שהתחילו המחנות, לפני זה מה היה? רק מצות עגולות. אין לנו בכלל מצות מרובעות בדורות עברו. הכל עגול זה עניין של טבעת. זה המושג של זה. אומר הספר מנחם ציון, שלכן יש לנו שבעה ימים חול המועד, שבעה ימים חג כנגד השבע ברכות. שאדם מברך שבע ברכות, יש לו שבע ברכות האלה, אלה שבעת ימי המשתה של חג הפסח, מתחתנים עם הקדוש ברוך הוא ונעים אחד. רבותיי, עד כאן רעיון נפלא. אני רוצה ברשותכם לחבר את זה ברעיון אחר לגמרי. אמרנו מקודם שישנה שיטה שסוברת ששלושת המצות זה כנגד כהן לוי ישראל. אם ככה, אומר לנו בעל האגדה, קח את המצה השנייה ותחצה אותה לשתיים. למה? המצה הראשונה זה הקידושין שלנו עם הקדוש ברוך הוא. התקדשנו. זה המצה הראשונה העגולה. המצה השנייה זה כבר שבירת הקידושין. מתי נשברו הקידושין שלנו? חטא העגל. חטא העגל, אומרים חז"ל, עלובה קלה שזינתה תחת חופתה. היינו תחת החופה וזנינו. ולכן מה קרה? משה רבינו ירד עם הלוחות ומה עשה איתם? שבר אותם. חטא העגל. המצה השנייה מסמלת איזה שבט? שבט לוי. אומר אגדה שנקראת פנינים בשם האדמור ממישקולץ, הוא אומר, למה שוברים את המצה השנייה? בגלל ששבט לוי הוא היה השבט היחיד שלא היה בחטא העגל. ולכן שוברים דווקא את המצה שלו.
כי אם תשבור את המצה של כהן, אתה פוגע בארון הכהן. אם אתה שובר את המצה השלישית, זה ישראל. אתה פוגע בהם שחטו בעגל. אם אתה שובר את המצה השנייה, זה כנגד שבט לוי. שבט לוי לא היה בעגל. ולכן הוא אומר, כשקוראים את חטא העגל בתורה, פרשת כי תשא, מי עולה לחטא העגל בתורה? שבט לוי. לוי קוראים לו את כל חטא העגל. למה נותנים לו את כל חטא העגל? זה לא קשור אליי. אני לא הייתי שם. אז כהן לא נותנים את זה, כי אהרון הכהן עשה את זה. לישראל לא נותנים, כי הם היו שם. היחידי שנותנים לו, למי נותנים? ללוי. אומר הספר הזה, אגדת נים, לוקחים את המצה האמצעית, שהיא כנגד שבט לוי, ושוברים אותה. למה שוברים אותה? כי עם ישראל שבר את הנישואים שלו בחטא העגל. אם ככה נוכל להבין, אומר הספר מנחם ציון, למה שוברים את המצה בדלת ובב? למה דלת ובב? כי אדם ואישה מתחתנים, אומרת הגמרא במסכת קידושין, טבלה למיטב תנדו מלמיטב ארמלו. יותר לנו טוב טוב להיות ביחד מאשר להיות שלא ביחד. איך קוראים לזה להיות ביחד? טבלה למיטב תנדו. דו זה ביחד שניים. אז כל מה שאנחנו ביחד זה מצה שלמה. ברגע שנשברה המצה, נשברה המצה, למה? בגלל חטא העגל, אז זה נשבר הדו. מה זה דו? אנחנו כבר לא ביחד. אם אנחנו לא ביחד, אומר לנו כף החיים, תשבור את המצה בצורה של דלת ובב, להראות שאנחנו נפרדנו. מה הפרידה? הדלת והבב, אנחנו כבר לא טבלה למיטב תנדו מלמיטב ארמלו. לכן חוצים את זה בצורה של דלת ובב. זה בערבית. ולכן מה? הלחמניה זה ברומנית. גם הלחמניה זה בעברית. אותו דבר. מה, מה? אני אזכיר לך, אולי בהגדה שלי רק כתוב, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, זה לא כתוב שמה. למה אתה מזכיר עוונות, עבודי עבודה זרה? תדלג על זה, תגיד ישר מעמד הר סיני. אנחנו מתחילים מההתחלה ומספרים כל מה שקרה לנו. אתה מספר שאחרי יוסף מכרו אותו? אתה לא מספר בליל הסדר, חד גדיה, חד גדיה, דזבי נבא, ביטרי זוזה, חד גדיה, אתה לא מספר. אתה מספר, למה להעלים ראיות? מה זה, תיק 4,000? אתה מספר כל מה שקרה, לא צריך עד מדינה. אני מספר לבד מה קרה. טוב, בקיצור, מה שנוגע אלינו, רבותיי, יוצא שהלילה הזה זה לילה של נישואים עם הקדוש ברוך הוא, ולכן מה? כשאתה גומר את הלילה הזה, מה אתה עושה? אתה אומר שיר השירים. למה אתה אומר שיר השירים? כי כל שיר השירים זה מה זה? זה חיבור של כנסת ישראל עם הקדוש ברוך הוא, זה חלק של נישואים. כי הלילה הזה זה חי לילה של חלק של נישואים. אז אם ככה, הלילה הזה הוא לילה של חתונה, ולכן המצה היא מצה עגולה, והתקווה שלנו מה? שבעזרת השם יתברך, כאשר הקדוש ברוך הוא יבנה את הבית השלישי, המצה השלישית תישאר שלמה, כאשר נחזור ונתחבר לקדוש ברוך הוא בקשר של נישואים, ונהיה מחוברים עם הקדוש ברוך הוא אחד, זה יהיה הבית השלישי שיהיה קם לנצח. עד כאן, גמרנו את עניין המצות, אני רוצה ללכת הלאה ברשותכם. רבותיי, בדעת כני מבעלי התוספות, ואומר דבר נפלא, אומר דעסקני מבעלי התוספות, אתה יודע למה חוצים את המצה לאמצע? זכר לקריאת ים סוף. ים סוף, יופי. כך אומר דעסקני מבעלי התוספות, רבותיי, ים סוף, למה את המצה של יצחוק? קח את המצה של אברום, הבנתי, קח את המצה של ינקב, הבנתי. למה המצה האמצעית? מה הקשר מצה האמצעית? יצחק אבינו. אם אפשר לומר, הוא היחידי שלא קשור לקריאת ים סוף. למה? אם אתה אומר לי המצה העליונה אברום אבינו, שייך לים סוף. למה? כתוב בחז"ל, ויבקע עצי עולה. אומר חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה בקעת עצי עולה, חייך, שאני בוקע לפני בניך את הים, שנאמר ויבקעו המים. אז זה שייך את המצה הזאת, תחצור קצת לשתיים. אם אתה אומר בזכותו של יעקב אבינו, הבנו מקודם מה שאומר בעל הטורים, למה אצל יעקב הוא הראה לו את הים קודם? ימה? בגלל ביער ישראל, ישראל זה ישראל סבא, אז הוא שייך יעקב אינו, איך יעקב אינו שייך לקריאת ים סוף? איך הוא שייך לים סוף? מה התשובה? כתוב, הים רעב, הים נוס, מפני מה נס? ארונו של יוסף. מה ארונו של יוסף? שמה? שברח ממקום העבירה, והיה נס, ויצא החוצה. למה הוא ברח? כי הוא ראה את הדמות של אבא שלו, נכון? אז הוא ראה את הדמות של אבא שלו, אז מה כתוב? הים רעב, הים נוס, עד אין סולחו, ממה?
מפני אלוקה יעקב, כשהוא ראה את דמותו של יעקב. לכן הוא ברח, אז הזכות שלו לברוח מגיעה ליעקב אבינו, אז זה הקרדיט שלו. אז זה מילא, את הזכות הזאת שייכת לו, או בגלל נחשון בן עמינדב שקפץ המים ונפקעו המים, אז הזכות שייכת ליעקב אבינו. בא הגאון מווילנה ושואל, מאיפה אתה יודע שהים ברח בגלל שהוא ראה את ארונו של יוסף? חז"ל אומרים, הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור. אומרים חז"ל, מפני מה נס הים? מפני ארונו של נס. מי אמר לך שבגלל ארונו של נס? אולי הוא בגלל נס בגלל שהוא ראה את יעקב אבינו. מה פתאום? אומר הגאון מווילנה, כי כתוב הירדן תיסוב לאחור. תיקח את הירדן, תחזיר אותו אחורה. אתה יכול להחזיר את הירדן אחורה. בוא נראה איך מחזירים את הירדן אחורה. תיקח את האותיות שלפני הירדן. מה יש לפני ה'? כמה זה ד' גימטריה? 4. לפני י'? 9. 9 ו-4. אחרי זה בא לך ר'. כמה לפני ר'? קוף. כמה זה קוף? 100. כמה הגעתם כבר? 113. אחרי זה יש לך ד', מה לפני ד'? ג'. גם הוויה 16. מה מגיע לפני נ'? כמה מ'? 40. כמה זה ביחד? כמה גימטריה 156? יוסף. יוסף בגימטריה 156. אומר הגאון מווילנה, הירדן יסוב לאחור, תיקח את הירדן אחורה, תבין למה הים נס לפני ארונו של יוסף. זה נמצא שם, בתוכו נמצא כל העניין הזה. אם ככה רבותיי, קח או את המצה העליונה, או את המצה התחתונה, למה לקחת את המצה של יצחק אבינו? לפני כמה שנים, אמרנו תירוץ, והתירוץ שאמרנו, למי שזוכר, שזכויות יציאת מצרים נזקפים ליצחק אבינו. למי שזוכר, דיברנו על זה. כתוב בבעל הטור עם תחילת פרשה זוויירו, כתוב, והרה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב בקל שתי, כותב בעל הטור עם והרה, גימטריה 208, ללמדך שבזכותו של יצחק אבינו יצאנו ממצרים. מה המקור של זה? המקור של זה מופיע בכתבי אבא שלו. האבא שלו הוא הראש על התורה בפרשת שמות. הראש על התורה כותב כך, בשעה שעם ישראל היה בשיעבוד מצרים, באו אבות הקדושים לפני כיסא הכבוד, וביקשו שהקדוש ברוך הוא ישחרר את עם ישראל לפני הזמן. אמר אברהם, אמר הקדוש ברוך הוא לאבות, כל מי שנותן לי אות בשמו, אני מוריד מהשיעבוד. אמר אברהם, ריבונו של עולם, אני יכול לתת לך ה'. קראו לי אברהם, הוסיפו לי אברהם, קח את ה', תוריד להם 5 שנים. אמר, לא יקרא עוד שמך אברהם, אברהם יש שמך, אין לי. בא יעקב, אומר, אני אתן יעקב, יש לך 182 מינוס. אמר לו, לא, אמרתי אות, לא אמרתי מילה. תוריד אות, תראה לך עקב. לא, יעקב, אין מה להוריד. בא יצחק, אומר, ריבונו של עולם, אתה יודע איך קראו לי בברית? יצחק בסין, ושבועתו ליצחק, פסוק בתהילים קופי דברי הימים. יצחק בסין, אמר לו יצחק אבינו, ריבונו שלנו, תחליף את השם שלי, במקום צדיק, במקום שין, תקרא לי יצחק בצדיק. אמר לו הקדוש ברוך הוא הולך, מה הפער בין סין לצדיק? סין 300, צדיק 90, מה הפער? 210. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ב-210 אני משחרר אותם. יוצא שכל יציאת מצרים באה בזכותו של יצחק אבינו. אומר בעל אגדה, קח את המצה של יצחק, שבזכותו יצאנו בחצי הזמן, אז מה? תיקח ואת החתיכה יותר גדולה, תשים לאפיקומן. למה יותר גדולה? בגלל שהיה 210, לא היה 200. חצי, אבל את החתיכה יותר גדולה, תשים לאפיקומן. למה אצל יצחק? כי בזכותו של יצחק יצאנו לפני הזמן. עד כאן הדברים שדיברנו בשנים עברו, אני רוצה בעזרת השם להיכנס קצת יותר עמוק. הבאנו מקודם את הספר זכר דוד, רבי דוד דימודינה, לומר את פרשת העקידה אחרי קורבן פסח. היסוד של הדברים מופיע במדרש, אמרנו לכם. אומר המדרש, שמות רבה פרשת ט"ו ואות י"א, החודש עדה לכם ראש חודשים, אומר המדרש. משבחר הקדוש ברוך הוא ביעקב ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה, שבו נגלו ישראל ממצרים ובו עתידים להיגאל, שנאמר כי אימץ אתך מארץ מצרים הרינו נפלאות. ובו נולד יצחק אבינו, ובו נעקד, ובו קיבל יעקב את הברכות, ובו רמז לישראל שהוא ראש להם לתשועה, שנאמר ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זאת אומרת, החודש הזה, הפסח הזה, נעקד בו יצחק אבינו. רבותיי, אני רוצה להביא לכם רעיון נפלא. חז"ל במדרש, בפרשת ט"ו, אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא ציווה לקחת שה תמים, זכר בן שנה,
אומרים חז"ל, ולמה ציווה לקחת שה ולא בקר? שה, בשביל שנאמר, אלוקים ירא לא השה לעולה בני. כיוון שהקדוש ברוך הוא ציווה לקחת, אברהם אבינו אמר, יצחק שאל אותו, איפה הקורבן? אמר לו, אלוקים ירא לעולה, יש שה, לא לדאוג. אומר היפה תואר, כי בזכותו של יצחק אבינו, שנבדה בשה, הביא עיל, זכו ישראל לקורבן פסח. זכינו להביא קורבן פסח בגלל העקידה. אם ככה רבותיי, אני רוצה לעמוד על יסוד נפלא ביותר. כמובן דברי קבלה, אין לנו השגות בקבלה, אבל לפחות להביא אותם נוכל. המגלה עמוקות בפרשת ואתחנן אופן קוף צדיק זין. על המילים מאברנה, אומר המגלה עמוקות דבר נורא. לשר של מצרים, הממונה על המצרים בשמיים, קוראים לו אמון מינו. זה השם שלו. אם אתם רוצים למצוא את השם שלו בתנ״ך, תוכלו למצוא את זה בהפטרת פרשת בו, שם מופיע הפסוק הבא, בנביא ירמיהו. אמר השם צבקות אלוקי ישראל, הנני פוקד אל עמון מינו, ועל פרו ועל מצרים ועל אלוהיה, ועל מלאכיה, ועל פרו ועל הבוטחים בו. יש שר בשמיים, הממונה על מצרים, קוראים לו עמון מינו. כותב המגלה עמוקס, וכשיצאו ישראל ממצרים, החזיק ביד ימין שעיר עזים על מכירת יוסף, ובצד שמאל עיל של יצחק. הוא מחזיק בידיים שלו השר של מצרים, הוא רוצה לקטרג על עם ישראל, הוא מחזיק שני דברים. הוא מחזיק דבר ראשון, הוא מחזיק עיל, זה ביד שמאל, ביד ימין הוא מחזיק שעיר עזים. מה הוא רוצה? הוא רוצה לקטרג על עקדת יצחק ועל מכירת יוסף. אז הוא מחזיק שעיר עזים בשביל מה? מכירת יוסף. מחזיר עיל יצחק אבינו. רבותיי, מה הוא רוצה? מה? זה השאלה. מה יש לקטרג על עקדת יצחק? שאלה מצוינת. רבותיי, כדי להסביר את הדברים, אני רוצה להתחיל בדברי פסוק. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוקים נישא את אברהם. איזה דברים? ויהי אחר הדברים האלה, איזה דברים? מה? אני מקריא לכם גמרא. אומר רבי יוחנן משום רבי יוסי בן זמרה. אחר דבריו של שטן. ויגדל הילד ויגמל. אומר סוטן לפני הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, זקן זה שחננתו למאה שנה בפרי בטן. מכל הסעודה שעשה לך, לא היה לו תור או גוזל להקריב לפניך? נולד לו בן למאה שנה, כתוב שהוא לקח קורבן, הקריב לך? כלום לא. אומר לי, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כלום לא עשה, אלא בשביל בנו. כל הסעודה הזאת, על מה הוא עשה? תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שנולד לו בן, מה אתה רוצה? אם אני אומר לו, קח את בנך וסבח אותו לפניי, מיד זופחו. אומר לו השטן, בוא נראה. אחר הדברים האלה, והאלוקים נישא את אברהם. איזה דברים? היה דין ודברים בין השטן לבין הקדוש ברוך הוא. רב לוי אומר לו, אחר דבריו של ישמעאל. אומר לו ישמעאל ליצחוק, ברית, בגיל 8 ימים, אתה יודע מתי אני עשיתי ברית? 13. בוא נראה אותך בגיל 13. 8 ימים, מה אתה, שמים לך קצת יין ואתה חורף 4 ימים רצוף. בוא בגיל 13, בלי הרדמה, בלי סנטר, עשיתי את זה ככה. נו, בן פורת יוסף. אמר לו, ובעבר אחד אתה מגרני, מה אתה, אל עבר אחד. אם הקדוש ברוך אומר לסבוח אותי, אומר לי לשחוט אותי, אני הולך לשחט. מיד, אחר הדברים האלה, והאלוקים יישא את אברהם. שתי דעות, מה התפתח, איך הגיע סיפור העקידה. טוב, בא זוהר, זוהר. פרשת סבוי, יש פסוק שמופיע בתחילת ספר איוב, כולנו מכירים את הפסוק הזה מהימים הנוראים. ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. ויאמר השם אל השטן, מאין תבוא? ויאמר משוט בארץ ומי תלך בה. הפסוק ידוע. ויאמר השם אל השטן, אשמת בבך אל עבדי איוב? וכולי, כל מה שמופיע שם. רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, אני אומר אותו בשפתי ובלשוני, מי שירצה יעיין בזוהר, בדף למד ג' מאוד מעניין. בא השטן ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה פתאום שחררת את יצחק מהעקדה? מה היה דין ודברים? מה? הוא לא הקריב לך קורבן. מה אמרת?
אם אני אומר לך לסבוח את הבן שלו, הוא זובח, נכון? כך אמרת? נו! אז למה לא זבחת? למה לא נתת לו לגמור? למה קראת לו, אל תשלח ידך אל הנער, אל תעש לו מאומה? בבקשה, שיגמור! מה אמר ישמעאל ליצחק אבינו? מה הוא אמר לו? אם יגיד לי לשחוט את עצמי, אני אשחוט, נכון? נו! שישחוט! ואתה כתבת בתורה, בפרשת בחוקותיי, מה כתבת בתורה? לא יחליפנו ולא ימיר אותו, ואם תחליף אותו, תמיר אותו, מה יהיה? ויהו תמורתו יהיה קודש. אומר לו השטן, והחכה עם יצחק על גבי מטבחה, ולא אשלי מיני קורבנה ולא יתאווה בדינה. הוא הבטיח, אתה אמרת שהוא יעלה לקורבן, הוא לא עלה לקורבן. הוא לא עלה לקורבן, אך ריבונו של עולם, אתה אמרת, לא יחליפנו, אז בבקשה, אני רוצה שישחטו אותו. שמעתם שטן? מה שנקרא, דם הוא רוצה. רוצה דם? נו, מה עושים עם כזה שטן? מה עושים עם כזה שטן? מה עושים עם השטן הזה? קורבן לא מספיק לו. הוא רוצה את המוות של יצחק. הוא לא מוכן להתפשר על שום דבר. מה? רבותיי, מחזיק השטן, שרו של מצרים, מחזיק ביד, ביד שמאל, את מה הוא מחזיק? הכל בסדר גמור, אבל השטן לא מעודכן בזה כנראה. אני אומר לך מה כתוב בזוהר. טוב, אז כתוב בזוהר, הזוהר נתן, קדוש ברוך הוא נתן לו משהו לאכול. יש בזוהר, תרצה איוב, מי שרוצה יעיין בזוהר, דף למדגימל, לא ניכנס כרגע. רבותיי, בא ישמעאל, אותו דבר. אומר, רבותיי, הבטחת? בבקשה להישחט. ביד אחד הוא מחזיק את מה? ביד שמאל הוא מחזיק את העיל. ביד ימין הוא מחזיק את השעיר. מה הוא רוצה מהשעיר? תפתחו מדרש 10 הרוגי מלכות. הייתה גזרה להרוג 10 הרוגי מלכות. מה? תהיה רבי שמואל עצמוי, ואיסקי רס השם, ועול עולם מורוים, ושואל מעט האיש לבוש הבדים. הוא עולה למרום ופוגש שמה את המלאך שקוראים לו מתת. ושואל אותו המלאך מתת מי אתה, אומר לו אני ישמעאל בן אלישע כהן גדול. אמר לו אתה? שהקדוש ברוך הוא משתבח בך כל הזמן. הוא אומר יש לי למטה ישמעאל כהן גדול. אמר לו אני ישמעאל. אמר לו מה אתה מחפש פה? שואל אותו מתת שר הפנים, הוא שר הפנים. אמר לו נגזרו גזירו עלינו ואין אנחנו יודעים מהי פשרו של גזירו. גזרו למות 10 הרוגי מלכות ואנחנו לא יודעים מה זה. נו עליתי למעלה לשאול מה זה. שואל אותו מה מתת, ואם אתה יודע מה זה ויש גזרה, אתה יכול לבטל אותה? אומר לו כן, ודאי. אומר לו איך תבטל אותה? הוא אומר אנחנו יש לנו שמות של הקדוש, אנחנו יכולים לבטל את הגזרה. הוא אומר לו אשריכם, שהקדוש ברוך הוא מסר לכם שמות קדושים, שאתם יכולים לבטל את הגזרה. קיצר, הלך מתת מאחורי הפרגוד, ושמע בת קול שאומרת, אסורו מכך מישראל מסורים למלכוס. הוא אומר לו ישמעאל, ולמה? מה קרה? על מה? אומר לו היא. מפני שהויסו מריבו לפני הקדוש ברוך הוא. הייתה מריבה בין הקדוש ברוך הוא לבין מי? בין סמאל ומיכאל. אומר לפונור, אומר הסמחמם, אומר לקדוש ברוך הוא, כתבת בתורה משהו לבטלה? יש משהו בתורה שהוא לא נכון? אמר לו לב. אומר לו דבורך עוד מדבורך או אחור לא יושוב ריקום, שום דבר מהדברים שלך לא חוזר אחורה. כתבת בתורה וגוינב איש ומחורוי ונמצו ביודוי מויס יומס. כתבת בתורה שאם אדם גנב בן אדם ומצאו אותו בידו מות יומת. האחים מכרו את יוסף, עשית להם משהו? בבקשה מות יומת. אמר הקדוש ברוך הוא אתה צודק, ככה שרה הרוגי מלכות ותעלה אותם למרום. רבותה יוצא שעשה מחמם הזה האמון מינו מחזיק בידיים שלו את מה? עיל, לקטרג על מה? עקדס יצחוק, מחזיק שעיר, לקטרג על? אומר המגל לעמוקס, אופן קוף צדיק זין, קוף צדיק גימל, אומר המגל לעמוקס, בשעה שעם ישראל יצא ממצרים, בא השר הזה שנקרא המון מינו, ואמר ריבונו של עולם, על מה אתה מוציא אותם? איזה זכות יש להם להיגאל? הללו עובדי עבודי זורי, והללו עובדי עבודי זורי, הנה אפילו הקדש שלך, לא נתת לשחוט אותו, איפה הניצחון הזה, איפה הקדש עצמה? אומר הקדוש ברוך הוא לשר הזה, אומר בוא ותראה,
אני מצווה אותם לקחת מה? שה! ולקשור אותו לקרי המיטה. אתה יודע מה עושה כשקוראים שה לקשרי לקרי המיטה? אתה יודע מה עושים עם זה? אומרים למצרים, שואלים, מה פתאום קניתם שה? מה התשובה? קנינו שה בשביל מה? בעוד 4 ימים אנחנו שוחטים את השה. למה שוחטים את השה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לנו לקחת קורבן פסח ולשחוט את האלוהים שלכם. מה רצו המצרים לעשות להם? הבאנו בתחילת השיעור, מה הם רצו לעשות להם? להרוג אותם. לכן קוראים לזה בשם שבת הגדול, על הנס הגדול שהיה שם. אומר המגל לעמוקס הוא באותו רגע, שעם ישראל קנו את הצון, קנו את הצון והיו מוכנים למות על קידוש השם. למה? כי המצרים, איך אמר משה רבנו? אין נסבח את אוהבת מצרים לעיניהם ולא הסכלונו? אז עם ישראל היה בלחץ, הולכים להרוג אותם. מה הם היו עשו? מוכנים למות. מוכנים למות, ולא רק מוכנים למות, עוד מלו את עצמם. אתם יודעים מה זה בן אדם אחרי ברית מילה? יש לכם מושג מה זה בן אדם אחרי ברית מילה? אנחנו יודעים מה עשו שכם ו... איך קוראים להם? שמעון ולוי, מה עשו בשכם? שחטו את כולם ביום השלישי למילה. עם ישראל עושים ברית מילה, יש להם בבית כבשים מסתובבים, המצרים מוסטפה גר מולו, והוא בא, הוא רואה את הבעל הבית, שוכב במיטה, לא זז, הוא וכל הילדים מסתובבים ככה, אפיסת כוחות עם כבשים שרצים בתוך הסלון בן פורת יוסף. יבוא מצרי אחד מוסטפה עם אבוטה, מה אתה יכול לעשות לו? הוא בא עם אבוטה להרוג אותך, אתה יכול לעשות משהו? שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, תצא נשמתך באחד. זהו, מה אתה יכול לעשות? עם ישראל היה מוכן למות למען המצווה הזאת. בזה אומר המגל לעמוקס, השתיקו את כל הדברים של השטן, שהקדוש ברוך הוא אמר לו לקחת את יצחק אבינו ולהעלות אותו לעולה, ואחרי זה אמר לו לקחת תיל, אמר, אתה רואה? כל הילדים של יצחק אבינו מוכנים למות למען זה. ובזה תוקן עניין העקדה. אומר הספר זמן חירותנו, עכשיו תבין מה אומר הארי. כולנו יודעים שלפני תקיעת שופר אנחנו אומרים 6 פסוקים, ושישה פסוקים האלה הם מקרים ביחד את המילה קרא שטן, נכון? קרא שטן. למה? כי בכוח השופר שמזכיר את הקדש שיצחוק, אנחנו עוקרים, עוקרים את מה? את הקטרוק של השטן, מהקדש. אותו דבר כותב הארי הקדוש. כל שלא אמר 3 דברים אלה בפסח לא יצא ידי חובתו. מה? פסח, מצה, מרור. כמה זה בגימטריה פסח, מצה ומרור? אומר הארי הקדוש, 729, גימטריה קרא השטן. פסח מצא מרור, גימטריה קרא שטן. למה? שבכוח העניין הזה של פסח מצא ומרור קוראים את השטן. יוצא רבותיי, שבזכות המצווה של קורבן פסח תיקנו את מה? תיקנו את מה שיצחק אבינו הורד מהשולחן ובמקומו שמו עיל. בזה הוכחנו כל עם ישראל שמוכנים למות על קידוש השם במצרים. אם ככה בסייעתא דשמיא אומר לנו הספר מגלי עמוקות, זה שעם ישראל נצטווה לקחת סלע בית אבות, סלע בית, כי השטן מקטרג שמה? שעם ישראל לא מוכן למות על קידוש השם. ובזה שלקחו קורבן פסח, תקנו את זה, ותקנו את הקטרוג של השטן. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. אומר רבי דוד דימודינה, תיקח את הסדר של העקדה ותאמר אותו ביחד עם קורבן פסח. מה הקשר בין קורבן פסח לבין עקדת יצחק? אומר רבי דוד מודינה, תסתכל מה שכתב המגלה עמוקות. מה כתב המגלה עמוקות? שבכוח הקדש יצחוק התעורר קטרוג של המון מינו. איך זה הושתק המון מינו? על ידי קורבן פסח. כשאתה קורא קורבן פסח אחרי מנחה, תקרא איתו ביחד עקדת יצחק. למה? כי בזכות קורבן פסח הושתק כל הכהנה של השטן לגבי קדש יצחוק. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. לוקחים את המצה של יצחוק וחוצים את המצה הזאת לשניים, את החלק הקטן משאירים על השולחן, איך קוראים לזה? לחם עוני. לחם עוני גימטריה 208. מה זה 208? הגימטריה של יצחק. ואת החלק הגדול מטמינים לאפיקומן. מה זה אפיקומן? זה כנגד מה? קורבן פסח, את זה נאכל בעזרת השם אחרי שולחן עורך. למה? כי לא אוכלים קורבן פסח אלא על הסובה. אז זה קורבן פסח. אז למה לוקחים את המצה של יצחק? קורבן פסח קשור ליצחק אבינו? התשובה היא כן. כי כל קורבן פסח בא לנו בעקבות מה?
בעקבות הקדש יצחו כדי להשתיק את הגזרה של המון מינו. אומר הקדוש ברוך הוא לקח הצה, למה שה? לקח הצה להקריב אותו לקורבן. למה? כי השה הזה יקריב אותו לקורבן פסח, מראה את המסירות של עם ישראל ודבקותו ביצחק אבינו, שהשטן קטרק שהורידו את יצחק מהמזבח, הנה כל עם ישראל היה מוכן להישחט על ידי המצרים למען הקדוש ברוך הוא. איך קוראים להתמנה הזאת? להתמנה הזאת קוראים בשם צפון. למה קוראים לזה צפון? אתם יודעים למה? כי כל פעם שאתה מזכיר ושחט אותו על ירח המזבח צפונה לפני השם, את מה זה מזכיר? את הקדש יצחק. אז לא קוראים לזה לא תמון, ולא קוראים לזה לא מוכבה, קוראים לזה צפון. למה צפון? לעורר את הזכות של יצחק אבינו שהיה צפון, והאפר שלו מסור אצל הקדוש ברוך הוא כל הזמן מושגח. ניגשים אל הלילה הגדול, אין לנו קורבן פסח עדיין בעזר השם, אבל שנדע שהלילה הזה זה לילה של חתונה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יעזור לכל אחד ואחד, אוצרות ותללים בו נפתחים, הקדוש ברוך הוא יביא ישועה גדולה לעם ישראל ולכל אחד ואחד בפרט, ונזכה כולנו בעזר השם לבניין הבית השלישי במהרה בימינו אמן ואמן.